שלום, אם אתם הולכים השנה לעשות סדר פעם ראשונה לבד, אני רוצה להראות לכם כמה זה פשוט. הכל כתוב בתוך ההגדה, ויש אפילו סדר מסודר של קדש, אורחץ, כרפס, יחץ. עיקר ליל הסדר זה פשוט שנרגיש אנחנו, כאילו אנחנו יצאנו ממצרים. למרות שזה היה פעם, לפני 3,300 שנה, אנחנו צריכים להרגיש בעצמנו. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. ובאמת, אנחנו דור שיצאנו מגלות מ-102 מדינות. אנחנו יכולים לספר את הסיפור לא רק שלהם, גם את הסיפור שלנו. אבל בואו נתחיל מההכנות. ההכנות הן מאוד פשוטות. צריך שיהיה יין לארבע כוסות, שיהיה לכם מצות, או שהן יבשות, או שהן רכות, מה שאתם אוהבים. חסה, זה המרור, כרפס, בדרך כלל לוקחים סלרי, אפשר גם תפוחי אדמה. חרוסת, חרוסת זה סילן ואבקת שקדים בפנים או דברים אחרים, מי מלח, אנחנו נטביל בהם את הכרפס, ביצה קשה וזרוע, אנחנו לא אוכלים אותה, רק משאירים אותה זרוע נטויה, מלח, לא שכחנו, נטביל במלח את המצה. קדש זה קידוש, אתה לוקח כוס יין, אתה ממלא אותה, אתה אומר את הקידוש, כתוב בהגדה. אורחץ, זה נטילת ידיים. לוקחים קערה, נוטלים ידיים, שלוש לצד ימין, שלוש לצד שמאל, הנה אורחץ. כרפס, מה שקוראים היום סלרי, זה כרפס. טובלים אותו בממלח, מברכים אדמה ואוכלים. יחץ, לוקחים שלוש מצות, רכות או קשות, את המצה האמצעית חוצים לשניים, את החלק הגדול, מניחים לאפיקומן, ונאכל אותו בסוף הארוחה. מגיד, זה אנחנו מתחילים לומר את ההגדה. אני רוצה לספר לכם שבבית של אבא, הרב אליהו, היה מקובל שכל אחד קורא קטע. ילדים, ילדות, מבוגרים, כולם היו קוראים את הקטעים מההגדה, וזה הופך את כולם להיות שותפים וכולם בעלי עניין. ואפילו אם אתה נמצא לבד, אתה שואל ואתה עונה. אתה ואשתך, אחד שואל, אחד עונה. אנחנו מסיימים את הקריאה, תוך כדי אוכלים את הביצה הקשה, כן? רוחצה, פעם שנייה נוטלים ידיים, שלוש פעמים על כל יד, הפעם עם ברכה. מוציא מצה, מברכים המוציא לחם מן הארץ, מורידים אחת למטה, ועל אכילת מצה, ובוצעים משתי המצות, ובהסבה, ואוכלים. כזית זה בדרך כלל מצה, זה בערך כזית, ואם זה מצה רכה, רבע מצה. מרור, אמרנו, המרור זה החסה, לוקחים עלה של חסה, מקפלים אותו, טובלים אותו בחרוסת, אוכלים אותה, לא צריך בהסיבה, כי זה זכר למרירות, לשיעבוד שהיה לנו במצרים. כורך, לוקחים עלה נוסף של מרור, כורכים אותו בתוך מצה, להסביר שהמצה, שהיא חלק מהגאולה, והמרור שהוא חלק מהגלות, לפעמים הם באים ביחד. זה כמו היום. עלינו לארץ ישראל, אבל לא נגמרו הצרות. זה עדיין כרוך אחד בשני. לאט לאט משתחררות הצרות, ואנחנו מתחזק כוח הגאולה. עכשיו, שולחן עורך. שולחן עורך, אנחנו אוכלים את הסעודה. צפון, זה האפיקומן. כן, אפיקומן, עכשיו אנחנו אוכלים אותו בסוף הארוחה. ברך, זו ברכת המזון. הלל, זה השירים שבסוף ההגדה. אני חייב לספר לכם. שבתור ילד, הדבר שאני הכי זוכר מליל הסדר, זה השמחה של השירים. אבא, היה שר את השירים, לא היה שיר אחד שהוא היה מוותר. שירים ישנים, שירים חדשים, מנגינות כאלה, מנגינות אחרות. נרצה, זה כבר הקדוש ברוך הוא אומר. בנים אהובים, שמחתי במה שעשיתם. הדרך לצאת מכל המצוקות, היא באמונה, בשמחה, בעוז, באומץ. והשנה המשפט הזה מקבל משמעות מאוד מיוחדת. שיהיה לכם חג כשר ושמח.